בואו נראה כמה קל ונוח זה להקים חנות בממשק שקונים בו. אוקיי, נבחר עיצוב. למעשה יש לי פה דמו מלא, חנות שמתפקדת. כן, זה נראה לי נחמד. אני יכול לבחור את התבנית הזאת. יופ, קיבלתי אותה. בוא נעבוד קצת על התכנים. לוגו זה לא בדיוק הלוגו שלי. אני רוצה להכניס את הלוגו שלי לפה. יפה. במקרה הזה אני מעדיף לקחת את הלוגו שלי, מרכז המסך, קטגוריות הראשיות שאנחנו רואים פה למעלה בהדר, אני שם אותם מתחת ללוגו, וגם אותם שם במרכז. רוחב הפס של ההדר, הייתי רוצה שהוא יהיה 100%, ויתפוס לי את כל המסך. יש מסכים רחבים. יש פה עוד כל מיני הגדרות של צבע, אבל כרגע נסתפק בזה. שימו לב שהלוגו שלי כרגע בצד שמאל, קפץ למרכז, הקטגוריות התיישרו יפה במרכז. אוקיי. בואו נטפל באזור של הבאנר, כי הבאנר הזה, הסליידר הזה יותר נכון, לא בדיוק הסליידר שלי. כבר מתחיל לראות הרבה יותר טוב. אפשר לשים לב שכרגע הסליידר תופס 960. הייתי רוצה דווקא לתת לו נכניס גם את הסליידר השני. אז אין לי באמת סליידר שני, אז נכניס אותו סליידר. הייתי רוצה גם שהסליידר שלי יתפוס את 100% של המסך. אני יכול להחליט גם איך יהיו המוצרים שלי. לא יהיו מוצגים. תכף נשחק עם זה קצת. קטגוריות, זה מה שאנחנו רואים בעצם פה, כרגע אנחנו רואים שהם זוגות, אנחנו עושים גם ברביעה, שורה אחת. טקסט קידום זה הטקסט הזה, להופיע, זה מצוין שהוא יופיע לי, נוכל לקדם. יפה. הסתכלות נוספת, לא יודע אם אני מוצא מזה, אני טיפה זם, 960, הקטגוריות האלה גם טיפה יצאו לי, אני מעדיף אותן יותר גדולות, שימו לב שנוספו לי פה מוצרים, בשלב הזה אני רחוק של מוצרים. אוקיי. אפקט כניסה זה תמונות, יכול לטפל בו.
זה אפקט מעבר מה שנקרא. ריבועים מתחלפים. יאללה. נראה מה זה ריבועים מתחלפים. קצת קשה להבחין בריבועים המתחלפים, שזו אותה תמונה. אוקיי. ניתוח מאוד חשוב לקידום חנות שלי. בואו נטפל בתמונות האלו. אוקיי, נכנס את התמונה השנייה. בואו נכניס באותה הזדמנות גם את התמונה השלישית והרביעית. אקס מוציאים שמו. מה יש לנו עד עכשיו? בואו נבדוק איך זה ייראה רביעייה. נחמד מאוד. הקטגוריות האלה במחשבה שנייה הייתי לוקח ימינה. הפס הזה, בגלל שהלכתי בסוף על 960, וגם הפס הזה יכול להיות 960. נחמד. את הלוגו נכניס לו אוקיי. גם לוקח את הלוגו שמאלה. יותר טוב. טוב, כמעט סיימנו. פייסבוק, סבבה לשאול בצד שמאל, יש פרצופים שפחות מתחבר לפרצופים האלה. נוריד אותם. יותר טוב, בפרצופים. וכמובן שאפשר להמשיך לערוך עוד ועוד את האזורים האלו. ולקבל חנות לא רעה בכלל. כמה לקח לנו? 9 דקות. נחמד. וכמובן עכשיו לחזור לממשק הניהול. להכניס מוצר חדש, קטגוריות, כל מיני הגדרות של משלוחים שדרוגים, והממשק המורחב שזה כלי העבודה בעצם המרכזי שבו אנחנו נתעסק ברוב הזמן הפעילות שלנו כמנהלי אתר. הדרכות בשפע, אבל זה כבר להזדמנות אחרת.